למדתי, תוך כדי המסע, שלא כל דבר שאומרים, ולא כל סטטיסטיקה, ולא כל... זה חייב להיות האמת שלי. אז יש כל מיני אמונות מגבילות שאנחנו חווים מסביב לזוגיות. אוי, מלא. אחד זה אין גברים, הנה, התגרשתי. כל הגברים הטובים דפוסים. כל הגברים דפוסים, כן, אני כבר בת 40 פלוס. כל מיני אמונות של החברות מסביבי, וכל מיני אנשים, זה משהו שידוע. אני לא רוצה להאמין בזה, כי אולי כן יש, ואני אומרת לך, כל דייט שהייתי, וכל גבר שפגשתי, באמת גברים איכותיים, נחמדים, טוב לב, זה שלא היה לי חיבור עם כל אחד, זה כבר משהו אחר. אבל הם היו אחלה גברים, באמת. ואז זה מחזיר את האמונה. אז אני כאילו מאמינה באמונה עוד לפני שאני פוגשת את זה, ואז אני פוגשת את זה, וזה מחזק את האמונה. אז זה גם איזשהו סוד למי שרווקה ורוצה זוגיות, לא להיות בחוסר או באמונות המגבילות. בעצם לבדוק את האמונות שלך. לבדוק, נגיד כמה ימים מסתובבת עם אמונה אחרת, ולראות מה קורה בעקבות זה.